אז ממש עוד מעט מגיע החופש הגדול, ואני דאגתי לכם לקסם מדהים שבאמת מדהים לחופש הגדול. אז בואו נתחיל. אז בואו נלמד. הלימוד ממש פשוט, אבל תאמינו לי, ממש פשוט. כל מה שאתם צריכים בשביל זה רק פופקורן, שכולם מכירים, וגרעיני תירס לא מפוצצים. לא, שהתפוצצו כבר. כאילו שלא התפוצצו. מה שקורה זה ככה. אז אני כבר ארגנתי פה המון גרעינים ופופקורן, יש לי גם תדלי. אתם לא חייבים תדלי, אבל מה שבא לכם. אז מה שאני עושה, אני לוקח את הפופקורן ושם לפני הגרעינים בצורה הזאת. עכשיו אני לוקח את כל הגרעינים ושם על הפופקורן. רגע, אני אעביר לצורה שתראו, שנייה. הנה. ככה פשוט שופך על הפופקורן. אפשר טיפה לחסות, אם זה כאילו... אם יש כמה שזה, אז אתם יכולים לאכול, אבל כעיקרון, זהו. כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו, זה רק, רגע, לשקשק בצורה הזאת. זהו, יש לכם פופקורן. להתראות ותעקבו לעוד. כן, להתראות, תעקבו לעוד.